שאלה ראשונה, איך לעשות ריסטארט למייבש? מה הבעיה? איך עושים ריסטארט? המכשיר צריך להיות דולק, ברגע שהמכשיר נדלק. בשביל לשנות את הריסטארט, אנחנו פותחים את הדלת, מכבים אותו, סוגרים, למעשה עשינו ריסטארט. פשוט ביותר. האם מותר להניח משהו על המייבש? מדברים פה על הקטע הזה, אסור לנוח שום דבר על המייבש. הקטע הזה הוא מאוד מאוד דק, ברגע שנניח יהיה פה שקע, וברגע שיש שקע, המטוף יפסיק להסתובב טוב, ויהיה לנו תקלות, היא טריקית, אבל אנחנו נסביר גם עליה. מה שיכול לגרום לערוך הרבה זמן למייבש להכל, אם אנחנו עושים כמות כביסה מרובה, זה יכול לקח הרבה זמן. 2, אם הפילטרים לא נקיים, זאת אומרת, אם הפילטר לא נקי, אין לו מספיק אוויר להכנס פנימה, ואז זה לוקח הרבה יותר זמן. זה בעיה, צריך לנקות את הפילטרים ולא להכניס הרבה כביסה. האם מותר לשים תרסיס ריח או דפים ריח שעושה למייבש? אסור, אני מקפל לי וזורק כי אסור שום דבר. כל תרסיס וכל דפים שעושה ריח יכול להיות דלקה בפנים וזה בעירה וזה מסוכן כי יש לנו בפנים אש. לא לעשות שום דבר וככה נשמור על הבגדים שלנו.